תמיד אהבתי לצלם תמונות מעניינות. מאז שהתחילה המגפה, צילמתי אפילו יותר. העליתי לקבוצות וואטסאפ, פייסבוק. פרסמתי את זה, וקיבלתי הרבה קהל. נורא נהניתי מזה. יצאתי לטייל בשביל שיהיה לי מגוון רחב יותר של תמונות. זו התמונה שבה צילמתי עורב מול המצלמה שלי. אף ורואים שני אנשים ברקע. רציתי להעלות את זה לקבוצת הפייסבוק, ולא הבנתי למה לא אישרו את זה. אז כששאלתי את המנהלת למה היא לא אישרה, היא אמרה שלא מעלים לקבוצה תמונות משפחתיות. משפחה שלי היא לא משהו שקל לי לדבר עליו. יש הרבה רגשות שמעורבים בעניין הזה. יש הרבה דברים בפנים. כשמדברים איתי על אהבה, אני כל הילדות שלי ראיתי באהבה לא יותר מדבר טכני, אפילו שקר יפה שאנחנו אוהבים לספר לעצמנו. איזשהו שקר, ממש כמו המילה חברים. בבית הספר עברתי חרם, ואילו בבית עברתי צעקות. בבית הספר עברתי אלימות, וגם בבית. כשהגעתי לבית הספר התיכון, שם פעם ראשונה למדתי מחוץ לשלומי. אמרו לי שכשהגעתי הייתי גוש אבן, לא ידעתי לבטא שום רגש, לא ידעתי לבטא שום דבר, הייתי אטומה לחלוטין. לא חייכתי, לא הבעתי עצב, לא כעס, הייתי פשוט זומבי. בחיפה אני כל הזמן צריכה למצוא את האיזון בין להמשיך לשמור על הקשר עם ההורים שלי לבין להמשיך לשמור על הקשר עם השפיות שלי, על קשר עם רגשות שהתחלתי להרגיש אותם רק אחרי תהליך של שנים מהרגע שיצאתי משלומי. התחלתי פתאום ללמוד מה זה להרגיש, מה זה לכעוס, מה זה לשמוח, מה זה לאהוב. פתאום התחלתי להבין את הדברים האלה, שלא האמנתי להם בכלל קודם לכן. לא האמנתי לזה. לא הסכמתי להאמין לזה, כאב לי מדי להאמין לזה. עם השנים, הצילום שאני גם למדתי עליו שם, הפך לאחד ממקומות הבריחה שלי. צילום בשבילי היה מקלט, מקום לבטא את עצמי. אני מרגישה שכשאני עם המצלמה אני במקום אחר לגמרי. מצלמה עוזרת לי להיות מה שקשה לי מאוד להיות בחיי. במידה רבה אני חושבת שכל התמונות האלה כולן אומרות עליי משהו. הנה למשל, אני עצמי שונאת פרחים, שונאת לחלוטין, ואילו בתמונות שלי יש הרבה מאוד צילומים של פרחים, הרבה מאוד פרחים מכל הסוגים. לך תסביר את זה. ואני מצלמת כל מיני מצבים, כל מיני מצבים. היום אני הצלחתי לעשות לפחות צעד אחד בדרך ליציאה משם. יש לי חברים, מעט אבל יש.
ואני מסוגלת היום לטפל בעצמי, לפחות ברמה מסוימת. אני לא רוצה להשתמש במילים גדולות, או לעשות לעצמי נחס או עין הרע, אבל אני חושבת שהיום אני יכולה לומר בזהירות, היום אני יכולה לומר שאני מאושרת.